הוא נקרא חי העולמים. בואו נעשה סיכום. סיכום. מה למדנו היום? מה אנחנו לומדים? בחלק י' ג' בשיעור מספר 7, עמודים 1000-1000. בשיעור הזה, אחרי שלמדנו בשיעור הקודם על ג' ראשים באופן כללי, שכל אחד מהם הוא תיקון מיוחד, גלגלתא, מוחא סתימא וקרומא דאווירא, שהם נובעים מאוזן, ומוחא סתימא מחותם פה, וקרומא דאווירא מזת דבינה או זת דאוזן, הם מקבלים תיקונים מהחגת דעתיק, דהיינו מבחינת חסד, גבורה ותפארת. אז אלה תיקונים מיוחדים. מה התיקונים? התיקון של גלגלתא, שהוא חסדים מכוסים. בעצם, הם מהווים את שורשי המחשבה. ככה בנויה המחשבה. בכל מקום, כך תהיה בנויה המחשבה. אם אדם רוצה לחשוב נכון, עם תבניות מחשבה נכונות, ולא עם עיוותי מחשבה, כך הוא צריך לחשוב. אחד העיוותים הגדולים שמייצרים עבודה זרה והליכה למקום חיצוני, הוא המדע. למה? כי הוא חושב רק עם מוח הסתימה, והתפקיד של מוח הסתימה זה להגיד לא. מה זה לא? בוצינה דקרדינותה, כמו זה נראה, גרעיני חיטה קשים, או כמו בוצינה, זה נר שהוא שחור, הוא דוחה הכל. כל מה שבא הוא אומר לא. זה יכול לבוא מנקודת גאווה גדולה, לדחות כל דבר ורק להגיד לא. ולא יודעים להתחבר. לעומת זאת, הדחייה הזאת, אם היא עומדת לבד, היא לא טובה. אבל יש בה תיקון. כמובן, תכף נראה מהו. אבל צריך את הכוח הזה של המוח הסתימה שיודעת לדחות. למה? כי אדם שלא יודע להעלות ספקות, לא יודע להגיע לפרטים שבתוך הרעיון. כי הספקות מאפשרות לנו פרטים בתוך הרעיון, ודרך הפרטים או דרך שאלת השאלות, שזה עושה מוח הסתימה, שזה נקרא הטלת הספק, בזה הוא מתקדם. אבל, יש מוח מעליו. מעבר למדע והטלת הספק, שבנוי הכל, בונה את הכל על הספק, שזה החוכמה, זה מוח הסתימה, אומר, מעליו יש עוד מוח. איזה מוח? מוח של אמונה. אתה יכול להטיל ספק, אבל במסגרת האמונה. אתה יכול לחקור, אבל במסגרת האמונה. מי האמונה? גלגלת. מקבל מכוח החסד, שזה החסדים מכוסים, שהוא נקרא אוויר, והוא אזוק בעסקא דחייה, שלא משנה מה יגיע, הוא אומר, אני לא מערב רצון לקבל אצלי בכלל. מה זה רצון לקבל? היגיון של קודם ונמשך. אז מה יש לך שם? אומר אוויר. מה זה אוויר? כמו שהבינה אמרה, אני רוצה רק השפעה. שואלת לו, למה? מה יצא לך מזה? הוא אומר, לא יודע. אין סיבות. אומר, מה, אתה לא חושב בסיבה ותוצאה? אומר, לא, אין שם סיבה ותוצאה. ככה זה, ואשרי העם שככה לא. ולכן, המחשבה צריכה להיות בנויה ככה. ואלה שתי הבחינות הראשונות. אמונה גלגלת מעל הכל. הראש הראשון, השורש לכל המוחין. מי שלא מתחיל לחשוב מאמונה, מוודאי ראשון, לא יכול להתחיל לחשוב. כל מחשבה שלו תהיה פגומה. ולכן, כשאתה מדבר עם בני אדם כאלה, אומרים לך, תוכיח. הכל בונים על ספק. הוודאי הכי גדול שלהם הוא הספק, אפילו שזה, אפילו במילים נשמע שטות, יש להם איזה עומק. מה הם אומרים? הבריאה, שעליה היה צמצום, והיא הפכה להיות בוצינה דקרדינותה, גבורה, מלכות של צמצום א' שגנזנו אותה, היא פתאום הופכת להיות החוכמה הגדולה. הספק הופך להיות הוודאי שלהם. הבריאה, שהיא כל כולה ספק מאיפה היא באה, היא הופכת להיות הוודאי שלהם. בלי לקבל את הוודאי הראשון, שהוא דבר נעלם ושלם, למרות שאני לא מבין אותו. ואני גם לא יבין אותו אף פעם. שזה הגלגלת. שהוא חסדים מכוסים.
אבל אני צריך לנהל את החיים. איך אני אקבל חוכמה בכל זאת? איך האמונה הזאת תתפשט לי בלב? כי הרי לא מתפשט בלב שום ידיעה אם אין אמונה. אז אם אדם אפילו מאוד מאוד פיקח, מאוד יודע לחקור, מדען עצום וגדול, מכיר את כל הפרטים, אבל זה לא מתפשט לו ללב, מאוד אינטליגנט. אפילו שהוא גרמני, יודע את כל הפרטים, אפילו שהוא עיראקי, ממש יודע לעשות חשבון פיקס, הכל מנוקד אצלו, אבל לא מרגיש כלום. לא מרגיש בלב. אדם קר, כמו קרח. שאתה אומרת לו, בסדר, אתה מבין הכל, אתה יודע הרבה, אבל אני לא מרגישה אותך. למה זה קורה לבני אדם? יש לו אידיאלים, יש לו מחשבות, אבל לא מרגישים. למה? אין למד הצלם. אין אמונה. צריכים להתחבר עם האמונה. אז יש מוח נוסף. זה יותר תודעה פרקטית שמסתמכת על אמונה, שנקראת מוחה דאווירה, שהיא באה מקרומה דאווירה, ממסך של צמצום בית, מהלחסון של אותו מסך שיודע להיות בעלייה וירידה. והלחסון של אותו מסך שהוא בא מקרומה דאווירה, הוא בא גם מכוח התפארת, שהיא קו אמצעי, שהיא יודעת לחבר בין עליונים לתחתונים, וזה נקרא קרומה דאווירה. אלה שלושת התיקונים הראשונים שנעשים בעולם הצילות, בראש של עולם הצילות. הוא בא ואומר לנו, בשיעור הזה של היום, המוחין האלה נקראים גם גלגלתא, מוחא דאווירא ומוחא סתימא. המוחא דאווירא הוא מבחינת למד דצלם, הוא בעולה ויורד. הוא מקבל כוח מזד דבינה. כמו שזד דבינה בעולמות הוא כוח שמה שהבינה צריכה להשפיע לזירמפין, הערת חוכמה. אז אותו דבר, יש את זה בשורשי המוחין. ומה היופי הגדול? היופי ששורשי המוחין האלו הם נכונים באופן כללי. זה כלל. כלל שכל הפרטים כפופים אליו. זה כלל של שורשי המחשבה. כל זה זה שורשי המחשבה. כי ריחנין מייצג לנו את שורש המחשבה. אז אם ככה נוהג בשורש, אז אף פעם לא יוצא תפוזים משורשים של אגסים. משורש של עץ אגסים יוצא אגסים. משורש של מחשבה כזאת, כל המחשבות יהיו כאלה. אם תצא לי מוטציה אחרת, היא תלך נגד התכלית הרצויה. ולכן אדם צריך לעודד את עצמו לחשוב בצורה הזאת. ואם הוא מעודד את עצמו, מה זה מעודד? מלמד את עצמו לחשוב בצורה הזאת, אז הכל יהיה נכון. הוא אומר לנו, תראה, בעולם הצילות, לא רק הראש היה בנוי ככה, בגלגלת, מוחא דאווירא ומוחא סתימא, שהם כנגד מ' ל' צדיק והם כנגד אבסא גומא. אלא אפילו הגוף שלו היה בנוי ככה, שעל הגוף מה מלביש, אבבים היסוד וזון, גם הם מחולקים לבם למצדיק, לגלגלת לאב סג ומה, למקיף גדול, מקיף קטן וגוף. אומר, בכל מקום זה ככה. ולכן אתה צריך ללמוד את זה כדבר כללי, אפילו כל אחד מהם באופן פרטי גם מתחלק לאב סג מה. וכמובן, בכל הפסגמה יש עצמות. מה זה עצמות? אור וכלי. אז היות וכל אחד מהם מתחלק לשלוש, וכל אחד מהם יש אור וכלי, אז כל אחד מהם יש שש בחינות. אז שלוש בחינות שכל אחד יש שש בחינות, זה נקרא חי. חי זה החיות, מדרגת יסוד חי העולמים. אז כל החיות באה משורשי המחשבה האלה. מאיפה מקבלים חי? מקבלים רק אם שורש המחשבה הוא כזה. אז בואו נסכם בנקודות. סיכום בנקודות לחלק י' ג' עמודים 1000-1000-י' שהוא מספר 7. נקודה ראשונה. הראש דרך חנפין
מייצג את שורשי המוחין שבכל העולמות ובכל הפרצופים שיצאו מתחת אליו. נקודה שנייה. שורשי המוחין מחולקים לשלוש, שהם כנגד אב, סג ומה, ובהתאמה אב אבים היסוד וזעיר אנפין, ובהתאמה מם, למד וצדי, ובהתאמה מקיף גדול, מקיף קטן וגוף. נקודה הבאה. גימל תיקונים האלה מתקבלים מהחפ דעתיק, שהוא זה שמקשר אותנו לאין סוף. יוצא מכך שכדי להתחבר לאין סוף, שהיא השלמות הבלתי תלויה מצד עולם הצילות, חייב לחשוב רק כך, לפי השורשים הללו, וכל בחינה שרוצה להתקשר לאצילות, חייבת לחשוב רק באופן הזה. ולכן התיקונים מתקבלים מאחפ של העתיק, שעליהם מלביש ראש דאריך. נקודה הבאה. מבחינת האוזן דעתיק, יוצאים מבחינת הגר גלגלתה, ומבחינת הזאת מוח דאוויר. ומאחות פה יוצא מוח הסתימה. נקודה הבאה. מבחינות אלו מקבלים תיקונים גם מהחגת, שנמצא במקום האחפ. כאשר גלגלתה מקבל את התיקון מספירת החסד, ומוח הסתימה מספירת הגבורה, ומוח הדאווירה מבחינת התפארת. עד כאן היום, תודה רבה.